יניב, מה קורה? תגיד שלום ליוטיוב. מה קורה יוטיוב? לא, תגיד, מה קורה יוטיוב? מה קורה קראו לו, תגיד? תגיד, מה קורה האנשים של יד טבעי? יש לך אנשים בכלל, נראה לי אתה לא מפורסם, אתה פומפיה. ירי! ירי! יש לך פרצוף של באר שבע שאתה כולה מקל בתחת. אתה יודע למה לא? אז תראה את ממש חמגן, כן, קיבלת 18 דקה, יותר גדולה ממני. גם שחורה זה לא... יואי, סתום את הפה. יניב, איפה אתה גר? איפה אתה גר? בפומביה. פשוט תעשה מה שאתה רוצה. לא, לא, תנו לידי, אל תברחו ממני. מה, אני חפץ חשוד? זה פינצ'ר בריבוע. זה פינצ'ר בריבוע, חברים. אבא שלך סוחר גז מזגנים. לך איתו, נו, לך איתו. Really, nigga? תתחיל איתו, מי זאת? תן ספריט לשם. מי זאת? תתחיל איתו, מי זאת? דומה לאנסון טבע, תראה איך היא נראית. אדון טבע. אנסון טבע. אנסון. לא כואב. כמה אתה אוהב? כמה אני מה? כמה אתה אוהב? 0. זו! זה טיפש! יש ירוק אבל. לא, ירוק זה לא, זה חיגוש של ירוק בצבע אדום. הוא הציל לי את החיים. תעשה פרצוף למצלמה? יאללה. הוא מתחבא. יאללה, מתחבא. לי. יאללה, יאללה, בוא יאללה. אני עורך את זה. עורך את זה יאללה, כאילו סרטון אחד. כן. כל אני עושה כאילו את הרוקד הכי יפה שיש בעולם, סבבה? תקוד במן. Hey, okay, I want y'all to do this dance now. Juju on that beat. ואתה שם תגידו את הקטעים של השירים האלה? כן. ואז תעשה כאילו... You ugly, you your daddy's son, hey. Do your dance, go crazy, hey. Get freaky, hey. היא מתה. מה, היא מתה? טוב, טוב. לך לאנשים אבל. כן, תקדם תוך כדי הריקוד. כמה יורקים נראה? וואי, אני אגיד לך את האמת, יש לי אחים קטנים, אחד בן 19, אחד בת 13, הרקדנים הכי שפיצים בעולם, כאילו, אבל יש לך רמה, כאילו, לאט לאט יהיה טוב. שם בלי הצוגות. הנה, שם הוא יכול לרקוד. שאל אותם מה הם אומרים על הריקודים שלי. למה אתה כועס? שאל אותם מה הם אומרים על אני שומר עליך. When reverse, whenever like this, yo, drop it horse, whenever... איזה מפואר הוא. כנס החנות תצטרך. מפריח כמו בינקי מארטו. זה עולה. תינוק שהם מצלם, באים... יניב, אתה תתעצבן? אני וואלה, לא יודע. חפש בגוגל. חפש בגוגל. חפש בגוגל, הוא פורסם. מתי זה מוכן, אחי? מחר, בעוד יומיים. כן? מתי זה מחר בעוד יומיים? סטלן זה. יניב, ספר בדיחה. אתה מכוער בפנים, אבל אתה לא יפי באמת. למה אתה עצוב? לך לשירותים, אני שומר עליך. Million.